היום בפעולה דיברנו על הבדלים בחברה הישראלית, שצריך לקבל כל אחד כמו שהוא עם הדעה שלו. זה מאוד חשוב שקק"ל ארגנה פעילות כזאת, שבה כל הילדים בארץ יכולים ליהנות וללמוד על קבוצות שונות בחברה. דרך המשחקים ששיחקנו פה, הבנו שרק אם כל אחד למרות השוני יתחבר למי שלידו, רק ככה נוכל להתקדם ולהגיע למשימות שהצבנו. איזה כיף לצאת ליער לטייל. ילדים בכל הארץ יוצאים לנטוע עצים, וגם אנחנו, עמותת קו לחיים, בשבוע של קק"ל, זכינו לצאת לנטוע עצים. כבר לפני 120 שנה שקק"ל קמה, הבינו המנהיגים שאי אפשר להכשיר קרקעות בלי להכשיר לבבות. וזה בדיוק מה שחטיבת החינוך וקהילה עושה. על פי מדיניות דירקטוריון קק"ל בראשותו של דניאל אתר, אנחנו פועלים בחינוך הבלתי פורמלי, כדי להכשיר לאהבת העם, הארץ, הקיימות, הזהות היהודית, ומכאן אנחנו מצניחים מנהיגים בארץ ובעולם. היום אנחנו באנו לנטוע עצים עם איזשהו בית ספר חדש. זה ממש טוב להכיר תלמידים יהודים, וזה טוב גם למדינה שלנו והסביבה שלנו. אני מאוד אוהב לטייל בטבע, ולדעתי זה דבר מאוד חשוב, להכיר את המדינה שלנו דרך הרגליים. מאוד חשוב לנו כן להכיר את הארץ, כן להבין את המורשת. אנחנו בקרן קיימת לישראל, באמצעות חטיבת החינוך שלנו, התחברנו לפעילות מתוך בחירה של המכינות הקדם צבאיות, של תנועות הנוער, של ארגוני הנוער. זה עולם הערכים שאליו אנחנו רוצים לחנך.